בשעות הערב המוקדמות דנה הממשלה בהמלצת משרד הבריאות להטיל סגר מלא בהקדם. ההמלצה שלנו היא לסגר מיידי שכולל מתכונת דומה לסגר שהיה בראש השנה, כלומר הפסקת החינוך, המסחר, מגבלות בתנועה, צעד שיהיה ברור וחד. אנחנו נמצאים ממש ברגע האחרון, כל יום שאנחנו מחכים מוסיף כ-50 מתים לסך הכל תמותה, כל שבוע אנחנו מדברים על סביבות של בין 300 ל-400 מתים, אין סיבה לשלם את המחיר הזה, זה מחיר גם בחיי אדם וגם מחיר בכלכלה, כי כל יום שמחכים לפני הכניסה לסגר גורם להערכה משמעותית של הסגר. ממונה הקורונה הציג בישיבת הממשלה את דרישת מערכת הבריאות להתחיל בסגר כבר מיום שישי ועורר ויכוח סוער בין השרים. שר הביטחון גנץ התעצבן ואמר, קודם אמרתם יום ראשון. השרה אורית פרקש הכהן הוסיפה, הם סתם אומרים שישי כדי שנסכם על ראשון. ראש הממשלה נתניהו הגיב ואמר, אם יהיה ירי טילים על ישראל, נפעל מיידית בלי לבדוק את הצעדים המשפטיים, צריך לפעול עכשיו. ביקורת נשמעה גם מצד איגוד רופאי בריאות הציבור שמתנגד להטלת מגבלת מרחק ליציאה מהבית. גם אם עכשיו בהחלט צריך לקחת צעדים, מגבלת 1,000 מטרים היא פוגענית, היא לא מאפשרת לאנשים לעשות פעילות גופנית אם הם רוצים, ללכת לים, ללכת לפארק, ואנחנו חושבים שזה דבר שהוא פשוט לא נכון ויגרום דווקא לירידה בהיענות. אחד הוויכוחים הקשים נסוב סביב מערכת החינוך, ולחצים רבים הופעלו במטרה להשאיר לפחות את חלקה פתוחה. איגוד רופאי הילדים תובע ממקבלי ההחלטות להשאיר את הגנים וכיתות א' עד ד' במסגרות החינוכיות. נתוני התחלואה מראים במפורש שהילדים האלה מדביקים פחות ונדבקים פחות. אנחנו ממש מתחננים, השאיר אותם במסגרות החינוכיות. אי אפשר לפתוח את מערכת החינוך כאשר יש רמת תחלואה כזאת באוכלוסייה. היא מיד מהדהדת את זה ומגבירה את ההדבקה. הסגר השלישי על אזרחי ישראל יוטל עוד לפני שהסתיימה היציאה מהסגר השני. חרף אזהרות גורמי המקצוע, שרי הקבינט החליטו לאפשר לתחלואה לעלות בלי לנקוט צעדי מניעה. עכשיו כבר אין מנוס. אם היו פועלים בהתאם להמלצותינו לפני שבועיים, ייתכן שניתן היה להימנע מכך, אמר ממונה הקורונה היום בביקורת על מקבלי ההחלטות, והוסיף, אם נמשיך בשיטת שב ואל תעשה, התחלואה תמשיך לזנק בחדות. מה שקרה בחנוכה, לצערנו, אנחנו נשלם את המחיר בשבועות הקרובים. צריך בהמשך לפעול מהר, בנחישות, לעצור את זה. אחרת אנחנו נהיה איפה שחלק ממדינות אירופה הגיעו ואין סיבה. על פי הערכות, ייקח כחודש להוריד שוב את רמת התחלואה למצב שניתן לשליטה. התקווה היא שיחד עם התגברות מבצע חיסון האוכלוסייה, הסגר הזה יהיה גם האחרון.